טוב, פה זה בערך אחרי שנכנסים לבית ספר, יש פה טווסים שמסתובבים פה. כמה? זה המבנה של התיכון, אני חושב, של ההייסקול כאילו. יש פה בגרות היום. בדיוק בונים פה משהו. כאן זה לדעתי, אם הבנתי נכון, המבנה של המידל סקול. יש פה חצר כזאת. יש פה כתוב מעבדות. עוד טווס. זה נדמה לי מבנה של המידל סקול. פה יש, לא יודע, עוד רחבה. פה אני רואה כבר כתוב אוניברסיטה הפתוחה, זה לא נראה לי קשור. נראה מה רואים שנכנסים פה. יש פה מעבדות. אני הבנתי שזה המידל סקול, אבל לא, אולי. בוא נראה, יש בניין אחר. יש פינת חי כזאת, תרנגולות, טווסים וכאלה. הנה פה אני רואה כתוב חטיבה, אוקיי. אז לא הבנתי לגמרי, הנה חטיבה כיתות ז'. אני חושב שאני לא אספיק להגיע, אני רוצה רק חטיבה כיתות ז'. הנה פה אני רואה יש כיתות, יש כתוב עליהם כיתה ז', יש פה לוקרים קצת. נניח פה כתוב ז' 5, יש פה המנון הכפר הירוק. עוד לוקרים. פה יש מזכירות חטיבה ו... שם הכיתות ח' אני רואה.
פה זה נראה כמו אולם, פה כיתות ח', לא נראה לי שזה מוביל לאנשהו פה, נחזור. יש פה ספסלים ועצים וזה נחמד. זה מגרש ספורט שנראה לי שייך. אמרו לי איפשהו שיש פה חדר אוכל, לא יודע אם זה הדבר הזה או אולי הדבר הזה, משהו בסגנון. עוד טבס. טוב, זה כתוב איזה בית ספר אורים, זה איזה משהו אחר אני חושב. שנייה, הפסקה. אוקיי, טוב, אני לא יודע, אני בבית ספר אורים הזה עכשיו, שהוא לדעתי משהו אחר. עוד טווסים, חשבתי שאני יכול לצאת מפה, אבל זהו שלא. אז טוב, אני אעשה סיבוב ונעשה בו, נחזור אותה.